שלום. אורות קוף יוד דיבור המתחיל כל אותה הפרטיות המעשית של שמירת תורה ומצוות ודקדוקיהן הפרטיים והעיונית של הדעות והאמונות על דבר צרור חיי הנצח האישיים הפרטיים וקבלת הפרס של היחידים אשר מקודם נתגלתה ונתקיימה בחיים מתוך הופעת הידי האלוקית בתור נשמת האומה הכללית וכלולה הייתה באוצרו, באוצר העליון ולא הייתה ניכרת ובולטת כלל בפני אורה הכללי הגדול של זו הידי האלוקית הישראלית כנר לפני אבוקה וכשרגה בתיארה היא החלה עתה בסילוקו של האור הכללי הגדול ממבית השני להיבקע ולהתבלט באופיה הפרטי המיוחד אז בא תחת הידי האלוקית בעצם רוממותה ועל ידי גניזתה של זו תולדתה הידיה הדתית במלוא צביונה והרחבתה אם כן, בבית שני, במקום אידאה אלוקית, אידאה דתית. וזו ההכנה אחר כך לגלות. הפסקה הזאת, פסקה ה, מדברת גם על בית ההבדל, בית ראשון, בית שני, הידיעה הדתית, שהופיע בבית שני וזרחה לאורך הגלויה. הידיעה הדתית עוד לא נסביר מה זה. זה פחות מאידאה אלוקית, אבל זה סניף של האידאה אלוקית. זה לא דבר אחר. זה לא שינוי. זה לא רפורמי. מה זה אידאה? דתית, פרט. מה זה אידאה אלוקית? כלל. מה זה כלל? כלל הכוונה אומה. קידוש השם באומה. ומתוך האומה על כל המין האנושי. ועל כל ההוויה. שמש שזורחת על כל היקום. מה זה אידאה דתית? עזוב עם ישראל. הלוואי ואציל את עצמי במים הזידונים. עשיתי דבר גדול. אצילות עצמי וחבר שלי ובן שלי. יותר מזה אני לא יכול. הכל
מעכשיו יתמקד על הפרט. משל מספר אחד. אנחנו בצבא, מחלקה, לוחמת. אבל רוסקנו על ידי האויב. אומר המפקד, גמרנו. כל אחד בשביל עצמו. לומדים בצבא, הישרדות. כל אחד יתפזר ביער וישרוד. היו חיילים אמריקאים בווייטנאם שהתחבאו ביער עשרות שנים. לא ידעו שהמלחמה נגמרה. איך הוא יכול לדעת? צריך לשרוד. תלמד לחיות במדבר, תלמד לאכול עשבים, לא יודע מה. כי אין לנו יותר מחלקה, אין לנו יותר צבא. רוסק. משל שני, נוח, נוח בטבע. למה נוח בטבע? שיציל את כל המין האנושי. הוא לא יכול להציל את כל המין האנושי. עצוב מאוד, הוא לא יכול. אם הוא יציל את עצמו, זה כבר יהיה נס גדול. סגור, מוכן בטבע, סגור בטבע, מוגן בטבע. יותר מזה הוא לא יכול. וגם אז זה קשה. שם צדיק, יפת, באמצע, חם, חורבן. גם זה לא קל. בספר מוסר אביך הוא מביא בשם הרמח"ל בספרו אדיר במרום את המשל הזה של הטבע, של ההסתגרות. ומים אחרים, אין מה לעשות. זה עצוב, אבל ככה זה. זה תקופת בית שני. אי אפשר להציל את כלל ישראל. מה, סתם הקדוש ברוך הוא עשה חורבן בית ראשון? אבל עכשיו יש בית שני. כן, כן. אתה באמת חושב שב-70 שנה תוקנו עיוותים של 420 שנה? להפך, עיוותים של 70 שנה, סך 400 שנה. או עיוותים של 400 שנה, סך 2,000 שנה. יותר קשה לתקן מאשר לקלקל. אתה רוצה לקלקל את הפלאפון, לוקח שנייה, תפיל על הרצפה, תקלקל. אחר כך לתקן זה הרבה עבודה, ולא תמיד אפשר. ולכן, בית שני, בגלות, כל אחד בשביל עצמו. פרטיות. פרט. כל אותה הפרטיות של תקופת בית שני. תקופת בית שני זה מעבר מן הכלליות אל הפרטיות. ובסוף פרטיות. בכל הגלות פרטיות. ראינו ביטוי בשורה הרביעית.
הנבדלים מטומאת עמי הארצות. אמר איזה אדם טמא, זה לא רק שהוא לא יודע שאז פוסקים, הוא טמא. ואתה מצליח לבדל ממנו, שכוח. זה החרדים, אומרים צריך להסתגר. וזהו, כל אחד שיכול יציל את עצמו, צריך להסתגר וגמר. אנחנו לא אחראים על כלל ישראל, לא, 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 לא. הם לא צודקים שצריך להסתגר מהרוחות הזידונים? הם צודקים ולא צודקים. אבל האומה בבוץ, זה לא מדויק שבימינו האומה בבוץ. זה איגרת תקנה, רע מבחוץ, טוב מבפנים. רע מבחוץ, טוב מבפנים. מה? הדור הזה. רע מבחוץ, טוב מבפנים. ביש מלבר, תו מלגב. אנשים טובים. מכירים את האנשים במאה השנים האחרונות? נכון, אנשים טובים, גם אם הם כופרים. שמתם לב במאה השנים האחרונות? מידות טובות ולב טוב, אנשים טובים, טוב מבפנים, רעים מבחוץ. אין שבת, אין כשרות, בפנים הם טובים. פעם מי שהיה רע מבחוץ היה רע מבפנים. הוא היה עובד עבודה זרה והיה מציק ליתום ואלמנה. עכשיו זה לא כך. לכן זה, אבל הוא רע מבחוץ. נכון. אז אני אדבק. לא. אתה תתחבר על הטוב מבפנים. זה מסובך מה שאתה מדבר. בסדר. נקנה לך חוברת, איך לעשות את זה? איזה חוברת? אורות, משהו כזה. איך לעשות את זה? זה סוגריים, דילגנו 2000 שנה כדי להסביר שהדברים השתנו. אז כל אותה הפרטיות, הפרטיות היא פרטיות מעשית ועיונית, כי אדם הוא אדם מעשי, עושה דברים, הוא אדם עיוני, חושב, מאמין, מרגיש. לימוד הלכה זה הדרכה מה לעשות, לימוד אמונה זה הדרכה מה לחשוב, מה להאמין. בית שני זה פרטיות, גם מעשית גם עיונית. מה זה פרטיות מעשית? שמירת תורה ומצוות ודקדוקיהם הפרטיים. זה לא טוב? זה טוב מאוד? זה מעולה. אז אם זה מעולה, מה הבעיה? הבעיה, מה שדיברנו כבר 50 שנה, קידוש השם עלי אדמות וממלכת כהני וגוי קדוש, זה לא, זה נכשל.
עליו מאמצים כבירים של שופטים ושל מלאכים ושל נביאים. למה זה נכשל? כי אדם יש בו גם רע, גם טוב, גם רע. ועיונית. מה זה פרטיות עיונית? של הדעות והאמונות על דבר צרור חיי הנצח האישיים הפרטיים. יש לי חלק לעולם הבא. עולם הבא שלי. בשביל מה אני עובד את השם? בשביל עולם הבא. העולם הזה זה זבל. צריך לסחוב. לסחוב בעולם הזה. להגיע לעולם הבא. אחרת, אני מיואש. מה אני עושה בעולם הזה? זה עולם קשה. ספר קהלת, עולם קשה. אבל יהיה לך העולם הבא. הוא עשיר, מושחת. אתה צדיק, אני. עולם הבא. לא הצלחת להתחתן. עולם הבא. אין לך ילדים. עולם הבא. היית חולה. עולם הבא. לא יכולת ללמוד תורה כי עבדת כמו חמור 16 שעות ביממה. עולם הבא. כל הפיצוי יהיה בעולם הבא. אל תדאג. לא הצלחת פה להיות גדול וקדוש ועליון בגלל עקת הצרות. עולם הבא. כן? איך אומרים הלכה מעשית לא בפרטיות? איך? מה זה הלכה מעשית שהיא לא פרטית? לא ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה מכל הפרקים הקודמים. מדינה שיסוד כיסא השם בעולם. חברה שהיא של קדושה והצדק. פוליטיקה, קדושה והצדק. צבא גם, אם צריך. כל ענייני הכלל. כלכלה, ביטחון, חברה, ארגון, פוליטיקה, כיסא ממלכתי. זה למדנו קודם הרבה, אבל הספקנו לשכוח. עכשיו הפרט. וזה בשביל עולם הבא. כי העולם הזה הוא זבל. בעולם הזה אני מסתגר, אני סוחד, סוחב, אני שורד, אבל יהיה לי עולם הבא. לכן כתוב במשנה, עולם הבא, עולם הבא. יש לך חלק לעולם הבא. עשית את זה, חלק לעולם הבא. עשית את העבירה הזאת, אין לך חלק לעולם הבא. מלא עולם הבא במשנה ובגמרא. בתורה לא כתוב עולם הבא. איפה כתוב בתורה עולם הבא? בתורה? בנביאים? בכתובים? לא כתוב עולם הבא. אז רגע, למה זה לא כתוב? אז החוקרים המטופשים אמרו כי לא האמינו בעולם הבא. אחר באו החכמים, המציאו שיש עולם הבא. ודאי שהאמינו בעולם הבא. איזה שטויות אתה אומר. אבל לא דיברו. למה לא דיברו?
כי היה יותר טוב מעולם הבא. מה? עולם הזה. עולם הזה. ספר הכוזרי. עולם הבא. זה אור אלוקי אחרי המוות. אנחנו מדברים על והתהלכתי בתוככם. והייתי לכם אלוהים. בעולם הזה. זה יותר גדול. העולם הזה הופך לעולם הבא. פה עולם הבא. לכן לא צריך לדבר עולם הבא. אחר כך באו המסכנים האלה. הצדוקים. בבית עושים. אין עולם הבא. אז בשביל מה אתה עובד? פה אני לאומי וזה. אז זה ויכוחים של החכמים נגדם. נוכיח שיש עולם הבא. גם בספר הכוזרי. מתווכח בעריכות עם שוללי העולם הבא. אומר, תגיד, אתה בעולם הזה? כן. יש לך דבקות אלוקית? כן. הגוף עוזר או מפריע לדבקות אלוקית? מפריע. אז אם אתה מתפטר מהגוף, יש לך יותר דבקות אלוקית או פחות? יותר. מה שהיה להוכיח? הוכחתי לך שיש עולם הבא. גם הביא פסוקים וכו'. אז החוקרים אומרים, למדנו את זה מאפלטון. אפלטון מדבר על עולם הבא. הושפענו מאפלטון. אפלטון הושפע מאיתנו. כל הכבוד. סוקרטס, רבו. דנו אותו למוות. לשתות את הרעל. יושב, נותן שיעור. שותה את הרעל, ולאט, לאט, לאט, תוך כדי שיעור, נרדם. אמרו לו התלמידים, ברח. אני לא בורח. אני לא מפחד. חוק זה חוק. דן אותי למוות, אני מת. אף על פי שזה עוול, אבל חוק זה חוק. ותראו, כל החיים שלי סבלתי את הגוף הזה. הגוף הזה זה בסה. אבל יש ברירה. אסור להתאבד. עכשיו משילים ממני את הגוף. ברוך שפטרני, שכוח. אני נשמה בלי גוף. יפה מאוד בשביל גוי. אבל אנחנו אומרים, צריך נשמה בגוף. אבל אנחנו מודים שמתים. זה זמני. אתחיית המתים. אחר כך חוזרים לגוף. אז בשביל מה למות לחזור לגוף? תישאר ישירות. כן, ישירות. זה יוצא לא טוב. משל למה הדבר דומה? בזוג, כן? אתה יכול לסדר חובה וקדושים? כן. אבל אנחנו קרושים ומתחתנים שוב. אמרתי אז לא. אתם חייבים ללכת לייעוץ נישואין שנה. אבל אמרת לנו את זה לפני שנה. והלכנו לייעוץ נישואין שנה ועכשיו אנחנו חוזרים. לא זיהיתי. אפשר לדבר עם המטפל? תגידו לו שהוא יכול לדבר איתי.
אסור לדבר, זה חסוי. אמרתי למטפל, תגיד, הם יכולים להתחתן? תשמע, יש בעיות, אבל הם יכולים, אבל הם לא, אבל הם כן, הם כן. טוב, הוא אמר כן, רק הוא מפחד. בסדר, מזל טוב. עוד שבועיים חתונה. אז הם היו נשואים, זה לא הלך טוב, נפרדו, ומתחתנים שוב, וזה טוב. הגוף והנשמה היו נשואים, וזה לא הלך טוב. מתגרשים, כל אחד הוא לחוד, הגוף הוא באדמה, איזה חמוד, הוא לא חוטא, הנשמה היא במרומים, איזה חמודה, היא לא חוטאת. טיפול, קצת אלפי שנים, קצת המתים, מסתדרים לך. אבל בסוף תחת המתים, נשמה בגוף. והוא טוען שהגוף זה הכבדה. לא. זמנית זה הכבדה. עד תחיית המתים. אחרי תחיית המתים, מתחתנים, הגוף הנשמה, יחד, נכון. ודאי שאנחנו מאמינים בעולם הבא. אין צורך לכתוב את זה בתורה. זה מילתא דפשיטא. קל וחומר מהעולם הזה. העולם הזה הוא עולם הבא. בעולם הזה טעמנו טעם עולם הבא. אז למה חטאנו? למה? זה כבר דיברנו הרבה. בזמן שלמה המלך טעמנו פה עולם הבא. גם היום שבת מעין עולם הבא. החסידים אומרים ביידיש, השבת לעומת עולם הבא שמק. שמק זה ריח. זה עוד לא ממש עולם הבא, אבל כמו שיש ארוחה טובה, אתה עוד לא אוכל, אבל שמק. אז השבת מעין עולם הבא. בזמירות של שבת הרבה כתוב על העולם הבא. כתוב על הגאולה, כתוב על השבת, על הגאולה ועל העולם הבא. אז בתורה, התורה לא דיברה על העולם הבא, כי זה פשוט שיש עולם הבא. החידוש שיש עולם הזה. פעם היה סמינר חרדי לנושרים. הזמינו טייס חילוני שחזר בתשובה. ודיבר הרבה שיש עולם הבא, עולם הבא, עולם הבא, עולם הבא. היה שם בחור חרדי, אמר, אני יודע שיש עולם הבא. אני רוצה קצת עולם הזה. אבל בבית שני, ובגלות, לא יהיה לך העולם הזה, רק עולם הבא. העולם הזה, זה פח אשפה. העולם הזה, זה מזבלה. תחזיק, תחזיק, יהיה לך העולם הבא. שמה תאמרו, זה מה שאומרים הנוצרים. תשובה, נכון. אבל הם אומרים את זה בצורה סופית, שהעולם הזה הוא פח אשפה, והעולם הבא הוא העולם. ואנחנו אומרים את זה בצורה זמנית.
הם לקחו דבר זמני שנלכדנו בו בעל כוחנו ועשו מזה אידיאל סופי כפי שיבואר בהמשך. הכירו עם ישראל ירוד, נפול, שבור, מרוסק, ועשו מזה אידיאל. בזמן שזה לא אידיאל, זה מחלה. משל למה הדבר דומה? אתה חייב ללכת לבקר אצל הרבי. מה שאתה קורא יומם ולילה כבר 10 שנים, הספרים שלו, טוב מאוד. אבל אתה צריך לפגוש אותו פנים בפנים. בשביל מה? תראה איך הוא מתנהג ותעשה כמותו. צודק. נסע אל הרבי. הרבי היה חולה. ישב לבוש בכותונת לילה, רחון, עם איזה כובע כזה כמו גמד, ואוכל דייסה עם כף עץ. מיד הוא נסע הביתה, לבש כותונת לילה, כובע כזה, ומסכן, אכל דייסה עם כף עץ. אמרת שצריך לחכות את הרבי, אבל הוא חולה. מה אתה רוצה? הנצרות זה חיקוי עם ישראל חולה. והעלאת המצב החולני הזה לאידאל. אבל זה נראה בהמשך. אבל באמת לפעמים יש אדם חולה. הוא בבית החולים, שוכב במיטה, לא מסוגל לקום. אחות, אחות. מסכנה אחות, מתרוצצת מאחד לשני, אחות. אז היא מביאה לו כוס מים, מראה זה. אבל בשלב מסוים, קום, צא, לך. יש שלא רוצים. התרגלו, מתאשפזים כל כמה ימים בחדר מיון, בודקים, אין לך כלום, לך הביתה. הוא מעדיף לשכב במיטה, לא לעשות כלום. אחות, אחות. נכון, אז זה מצב חולני. צריך להחזיק מעמד. על צרור חיי הנצח. תהיה נפשו צרורה וצרור החיים מכל הצדיקים. אני באופן פרטי יהיה לי נצח. האומה אבוד. האישים והפרטיים וקבלת הפרס של היחידים. קבלת פרס. התחלת פרקי אבות. התחלת בית שני. אל תהיו כבדים משמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא יבדים משמשים את הפרס, לא על מנת לקבל פרס. אבל יש פרס. ומה היה מקודם? קודם הפרט לא כמצוות? הפרט לא היה לו עולם הבא, אבל מה היה לו? אשר מקודם נתגלתה ונתקיימה בחיים מתוך הופעת הידי אלוקי. החזון העליון של ממלכת קונים וגוי קדוש ממילא כלל את המצוות של הפרט ואת העולם הבא של הפרט. מה זה עולם הבא של הפרט? עולם הבא פי מיליון. מה זה מצוות של הפרט? פי מיליון. לא צריך לדבר על זה. אשר מקודם נתגלתה ונתקיימה בחיים מתוך הופעת האידאה האלוקית, בתוך נשמת האומה הכללית. אתה
שלהבת קטנה של אש ענקית של האומה. עכשיו אתה שלהבת קטנה, זרוקה, בודדה. אז אתה אש עצומה. ולא הייתה ניכרת ובולטת כלל בפני אורה הכללי הגדול של זו. בתוך המדורה הענקית אי אפשר להכיר את השלהבת הזו. אחר כך הוא מביא את המשל. נר אבוקה, כנר לפני אבוקה, וכשרגע בתיארה, שרגע נר תיארה בצהריים, אתה מדליק נר בצהריים מול השמש, אתה לא רואה אפילו אם הוא דולק או לא. לפני אורה הכללי הגדול של זו, הידי האלוקית הישראלית, כנר לפני אבוקה, שרגע בתיארה, היא החלה עתה. מי זה היא? היא הפרטיות בסילוקו של האור הכללי הגדול מבית שני. נפלה עטרת תפארת ישראל. אפשר לקרוא לזה תפארת ישראל? אפשר לקרוא לזה אידאה אלוקית? אידאה אלוקית ואידאה לאומית. אידאה אלוקית, אידאה לאומית, תפארת עטרת, קודשא בריך הוא שכינתה. שמות שונים. מידת התפארת. עכשיו, מידת התפארת. חסומה. אז יש מידה יותר נמוכה ממידת התפארת. לא חשב השם הגדולה והגבורה והתפארת ונצע העוד כחול בשמיים וארץ. יותר נמוכה. קוראים לזה יסוד. יותר נמוך. אור קטן. בסילוקו של האור הגדול הכללי בימי בית שני, להיקבע. מי להיקבע? הפרטיות. ולהתבלט באופי הפרטי המיוחד. השם מאיר באור יותר חלש. הרבה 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 יותר חלש. בגללנו, בעבודותינו. אז בא תחת הידי האלוקית, בעצם רוממותה, ידי אלוקית, רוממות אלוקית של כל ההוויה. עכשיו, מה בא? על ידי גניזתה של זו, גנוזה. גנוז אין הכוונה הלך לאיבוד. גנוז בגניזה, אחר כך יוציאו מהגניזה. תולדתה, בן, בת, יותר קטן, תולדה, האידאה הדתי. למלוא צביונה וחוותו. עכשיו אנחנו דתיים. דתי, שמירת תורה ומצוות ודקדוקי הפרטים. ספר דתי, שולחן ערוך. ספר דתי. רמב"ם. זה ספר אלוקי. רמב״ם, רמב״ם. משנה תורה לרמב״ם. ספר אלוקי. כי יש שם גם הלכות מלכים.
בהלכות בית המקדש. אידאה אלוקית. אידאה אלוקית. השולחן ערוך, הלכות הנוהגות בזמננו. זה הגדרת השולחן ערוך. בזמננו. ומה שלא נוהג בזמננו? בעזרת השם, ייבנה בית המקדש. הרמב״ם אין הבדל. נוהג בזמננו, לא נוהג בזמננו. מצוות תלויות בארץ, ובית המקדש, כהונה, לוויה, מלכות, נבואה. כל זה יש ברמב״ם. הרמב״ם יותר גבוה מהשולחן ערוך. אבל עכשיו, זה לא אומר שלא לומדים, לא עוזר ללמוד רמב״ם. אבל הרבה דברים ברמב״ם, ולא... זה לא בשביל עכשיו. אז למה אתה לומד? כי אני עושה מה שאני עושה עכשיו, בשביל להגיע למה שיהיה אחרי עכשיו. העכשיו הוא זמני. כמה זמני, לא יודע. הוא זמני. בסוף נחזור. משמשת היא זו הידי הדתית. במגילת אסתר מופיע מילה דת. השתייה כדת. בתורה מופיע הביטוי ממינו אש דת. מורכב. זה מילה אחת, אש דת. שתי מילים. זה אש שמתגלה בדת. אש זה הרבה יותר מדת. האש מתגלה בדת. הדת היא ביטוי של אש. משמשת היא זו הידי הדתית. ומלבשת את הראשונה, הידי האלוקית, ולעולם לא תתנקר לשורש נשמתה. כן? לא שומעים. מה היה כשרד בביתיה? מה היה כשרד בביתיה? הידי הדתית היא כשרד בביתיה לעומת הידי האלוקית. המצוות של הפרט הם כמו שרגע ותיארה לעומת המצוות של הכלל. העולם הבא של הפרט הוא כשרגע ותיאר לעומת עולם הבא של הכלל. זה מובן מאליו. יש אדם הוא לומד להיות רוכב בודד ריינג'ר בקולורדו, הוא צריך ללמוד, לרכב על סוס ולשרוד. להשתמש באקדח, להתחבא, אחרת יהרגו אותו. ויש אחד, הוא חייל בצבא. גם הוא יודע להשתמש באקדח ולרכב על סוס. אבל אין מה לדמות את הכוח ואת העוצמה. הוא שייך למחלקה. ושייך לפלוגה ולאוגדה וחמוש בכוחות אדירים. כן? על פניו זה נראה שהתפילין בגלות והתפילין בארץ ישראל זה אותו דבר. התפילין הם אותו דבר. מה שמשתכלל זה הכוונה, אתה יודע? זה נכון, שזה אותם התפילין. קודם כל, התפילין כן. אבל הנבואה לא. והמלכות לא. והכהונה לא, והלוויה לא, והתרומות ומעשרות לא, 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 לא. בית, גם תלית ותפילין, אומר רש"י, בשם הספרי, כי בפרשה הראשונה ששמע כתוב תפילין ומזוזה, וגם בפרשה השנייה אחרי, עוד פעם, למה?
אם שמוע ולא תשמעו, וזה, וחרף השם בכם, וצרת השמיים, גלות, גם בגלות, הניחו תפילין, וקבעו מזוזה. למה? כדי שלא יהיו לכם חדשים. כלומר, בגלות, תפילין וזה, זה שמירה. שיהיה לנו כשנחזור. זה מדורייתא כמובן, זה לא מדרבנן, זה מדורייתא. זה שמירה. משל ספר הכוזרי, זה אותו עץ. פה הוא במדבר, פה הוא בפרדס. במדבר, סוחב איכשהו. בפרדס, פורח, מצליח. זה המצוות בגלות. אמר החפץ חיים, מצווה אחת בארץ ישראל היא שווה 20 מצוות בחוץ לארץ. אותה מצווה מובאה בספר נתיבות ישראל של הרב צבי יהודה. כמו העץ בפרדס שצומח הרבה יותר טוב מהעץ במדבר, היינו אומרים בימינו בעציץ, בחממה, משהו כזה. שם זה אותם התפילים, הם קמים לתחייה. פה המלחמה, בסוף המלחמה, לא, בסוף ארץ ישראל, לא, לא, איפה זה גנבו? גנבו. בסוף ארץ ישראל, פסקה זין, עמוד י' ב', שורה 8. בארץ ישראל מתגדלות האותיות של נשמתנו. שם מחשיפות, מחשיפות הן נהרה. תילוג. אוויר על ארץ ישראל ממציא את הגידול הרענן של אותיות החיים. במצווה יש אותיות קבועות, דולקות. בארץ ישראל זה נדלק, שם זה כבוי. יש בחור, הוא כבוי, הוא כבוי. סוף סוף, אחרי 5 שנים פוגש את אשתו שהייתה בבית הסוהר. הוא נדלק. זה אותו בחור, הוא כבר לא כבוי. גם כבוי זה שווה. פעם הייתי במוזיאון למדע. היה חדר על חומר זרחני, כמו שהיו שמים על השעונים לראות בחושך, חומר רדיואקטיבי. אז היה מתחת לזכוכית אבן זורחת, אדום, כחול, ירוק, חדר חשוך, ובאמצע מזרקה של מים עם חומר צהוב זורח. הסתכלתי על השעון שלי, הוא זרח פי 10, כי כל האוויר מלא קרינה רדיואקטיבית שהיא מכה בשעון, ואז הוא נעשה הרבה יותר. הוא תובל בזריחה השעון, אז הוא גדל. אותו דבר, מצווה שאתה עושה פה היא תובלת באוויר על ארץ ישראל, היא קמה לתחייה. ספר חסד לאברהם של רבי אברהם אזולאי, סבא של החידה. אדם מגיע לארץ, מקבל נשמה חדשה.
הוא נדלק. כשלמדתי בישיבה, אני לא זוכר כלום. אף אחד. רק את החברותה שלי. ושני תלמידי חכמים שישבו לפניי, שראיתי את הגב. ואחד הלך למילואים. שני תלמידי חכמים גדולים. הרב משה גנץ והרב נפתלי בר אילן. הייתי קטן, תלמידי חכמים גדולים. אחד הלך למילואים. השני היה לבד. שמתי לב, הוא כבוי. הוא לומד. הוא שקוע. הוא כבוי בלי חברותה. חזר חברו ממילואים. שם לו יד על הכתף. התחשמל. והתחילו ללמוד וללמוד ולהתלהב וללמוד וללמוד. בלי החברותה שלו. היה כבוי, אל תדאגו. הכבוי שלו זה עדיין פי 10 מהדולק שלי, אבל יחסית אליו. אז זה אור קטן. אותם תפילים, אותם תלית, אותה הכל בארץ ישראל, קבל ערך הרבה יותר, נדלק, זוהר. הבנו את העיקרון. לעולם לא תתנקר לשורש נשמתה. שורש נשמת האידאה הדתית זה האידאה הלאומית, זה האידאה האלוקית, שהוא שורש נשמתה, האידאה האלוקית המיוחדת לישראל, לא לגויים. הגויים, האומות שלהם, הם אומות פרקטיות, טכניות, תולטניות, כלכליות. אנחנו אומה, בתור אומה מסוגלת לה מצד נשמתה לאומית. אנחנו אומה עם נשמה לאומית שמתאימה לידי אלוקית. הגויים לא. אבל עכשיו זה גלות. אז האידאה האלוקית היא בגניזה. הפכנו להיות מכלל אוסף של פרטים. בינתיים. עד שיפו החיום ונסו הצלנים. זה מה שקורה במאה, 150 שנים האחרונות, שאנחנו חוזרים להיות כלל. לאט לאט, תהליך מסובך, אבל אנחנו חוזרים להיות כלל. אומה, מדינה, צבא, ממשלה, איזה ממשלה? לא משנה, ממשלה, ממשלה כזאת, ממשלה כזאת. אנחנו חוזרים, אנחנו קמים לתחייה, נס ופלא. טוב. עד כאן היום. בלטה זה הפרטיות השנית אותו. זה בלטה פנטמר.
הפרטיות. הפרטיות גם המעשית וגם העיונית. שניהם התגלו בתוך הכלל. אפשר לקרוא שם כשזה פתוח, סגרתי. כן, אפשר לקרוא שם כשזה פתוח. סגרתי. נתקע, הווידאו נתקע, אבל הרמקול עבד. מה זה? זה, הווידאו נתקע, אבל הרמקול עבד. מה זה עוד? אתה צריך לקרוא את השם? זה רן רץ.